3, 4 ערב טוב. היי. אהלן. שלום. אני איה קורן. אני ירמי קפלן. וגם אנחנו. התארחתי באולפן. רועי טל. הכירו את רועי טל, מוזיקאי תל אביבי בן 28, שמאחוריו כבר 2 אלבומים, ובשנה האחרונה הוא הכל מאחורי באולפן עם רועי טל, תוכנית המוזיקה הראשונה המשודרת בלייב בפייסבוק. משהו חדש, אף אחד לא שידר עדיין בפייסבוק ובאינטרנט, ובאמת בעמוד הזה כל יום ראשון בשעה 7:45 מתרחש השידור. יש שם גם לוח הופעות שאפשר לראות מי נמצא בחודשים הקרובים, את כל התוכניות כמובן, כל התוכניות שהיו. בעצם באינטרנט יש לך את האפשרות, בגלל שזה דו-כיווני, להשפיע על המתרחש בזמן השידור, וגם זה שונה מההופעות רגילות של האומנים בעצם, כי באמצע ההופעה אתה לא תקום לדניאל סולומון ותצביע ותשאל אותו שאלה. זה בעצם כל האינטראקטיביות היא מה שמגניבה פה. כיום, כשכמעט ואין שום תוכנית אירוח שחושפת אומנים בפריים טיים, נוצר כאן פורמט ייחודי שנותן למוזיקאי במה מכובדת מול קהל צעיר. ולכן אנחנו מקווים שבשעתיים האלה שאנחנו מארחים אומנים, אנחנו עושים להם שירות טוב. אז הגענו לכזה קונספט שאנחנו עושים שבוע אחד אומן מוכר בעצם, שהוא יכול באמת להחזיק את השעתיים האלה גם ברמת העניין וגם ברמת הצופים, ושבוע שני אנחנו עושים 4 אומנים פחות מוכרים, אבל לא פחות מוכשרים. היו לנו כבר שידורים של 7,600 איש, זה בערך פעמיים קיסריה. חלק מהשידורים שלנו באמת כוללים אלכוהול, במובן מסוים, זאת אומרת, זה באמת חלק מההוויה כזה. כנס לחדר, בואו, כולם, בואו ותשאירו נגיד בית הבובות הופיעו, אז בשיר האחרון הזה הכניסו את כולם פנימה והיה מסיבה בפנים. מאוד מאוד זרימה, והחבר'ה מאוד זורמים איתנו גם בשאלות. בין האורחים הזכורים ביותר בתוכנית היו הפיל הכחול שאירחו את הילד אורי החולה בסרטן לדואט בלתי נשכח. יש לי רק דבר אחד, לומר לך ומכל הלב. הגשמת החלום שלו היה לפגוש את הפיל הכחול ולשיר איתם ביחד את יסמין. אני חושב שזה היה אחד הרגעים הכי מרגשים בשידור. בשבועות האחרונים חגגה התוכנית שנה, ואם שאלתם מה הלאה, לרועי יש כמה תוכניות. וחוץ מהתוכנית, רועי לא מזניח את הקריירה המוזיקאית האישית שלו וחוזר לקדמת הבמה עם סינגל חדש שיצא בקרוב בהפקתו של ירמי קפלן. אז יש מצב שיום אחד נראה את רועי טל 1 על 1 עם רועי טל באולפן? יש מצב גדול.